אז צ'פטר 6 פשוט מטורף בכל הדברים שהם עשו אפי גיימס ומה שהם ויש כמה טימים שהם באמת בטים פורטנייט כי אין על פורטנייט פשוט כל העדכונים האלה שהם עושים אבל עכשיו הם מפסיק קצת כל מיני שבים חדשים אולי אז זה מרגש אותי ושאני עולה למחות בוא נראה ואגב אני מצלם את הסרטון הזה ביום שני שזה נראיתי בירושלים הייתי עכשיו בבוקר עד הערב בטיול בירושלים לא עד עכשיו חזרתי לפני זה קיצור זה מטורף באמת סיור שניים וזה פשוט מטורף הסיור הזה וזהו בואו נחזור לעניין הפורטנייט אז אני ראיתי שיש מלחמה נגד הברולסטאר, נגד הפורטנייט, אני לא מוצא פה אני גם משחק קצת ברולסטאר, זה האמת אני לא משחק הרבה תראו כמה מטורף הצ'פטר הזה מהצ'פטר הזה פשוט זה החלטה ממש נבנה כל מה שקורה גם אגב במדינה שיש קוראות ויש דבר כזה שאתם יכולים לעשות אדיט לבד כאילו אהבתי את זה אני הולך לעשות אותו עכשיו אי אפשר לעשות פה אדיט כאילו? הנה זה נדלק לי אוקיי הבנתי וואי אפשר לעשות פה אדיט לבד אני לא מאמין כאילו אתם עושים אדיט כזה וואו מטורף אחי יש פה מלא שילדים מאשר הצ'פטר 1 כאילו אני לא יודע מה להסביר לכם אבל הצ'פטר 1 הוא כבר לא חזר כי אין טילטד אין כלום אחי כאילו אני לא יודע מה לתאר את הצ'פטר 1 הזה אבל כן, קודם שמים את המיניס, אחרי זה ביג שיל. איך אני שוכח, אחי? אוקיי, אני כשפות מים, אוקיי. סבבה. לשוטגן הכי רילוד, לא יודע, אני פשוט לא אוהב את השוטגן הזה, אז אני נבחר. זה... יואו! אחי, זה הדבר הכי שבור בעולם. אז יש כמה דברים ששבורים במשחק הזה. שאני לא מתלונן אגב מה ששבור שבור כאילו זה גם שבור נראה לי אוקיי עכשיו בואו נבדוק את הרמות במשחק כאילו תראו אני יודע שאני משחק בזה כל יום את המשחק הזה ואני לפעמים משחק משהו אחר לגבי חוץ מפורטנייט האמת אוקיי. אני חייב שזה לא ירד לי לבד כי אחרי זה עשה לי בלאגן. אוקיי. יש גם מלא פורטנייט כאילו אפי גיימס הם החליטו לכל מי שעושה צ'יטים בפורטנייט הם נותנים לו בן 28 ימים אני לא יודע למה אבל זה דבר הזה מטורף. הנה החרב יוצאת מהנאור. הופה. אני לא יודע מה לקחת אבל משהו שבור. הופה. זהו חצפתי אותו עשיתי לו ותקשיבו אני לא הרבה משחק פורטנייט וורלד סטארס האמת היא אני קצת לוקח את זה
אבל אני לא לוקח את הרמה של הטים פורטנייט וטים ברול סטארס. אני לא יודע, אחי, אבל... פשוט מה שלבחור, זה ממש ממש קשה לבחור טימים. וואי וואי. וגם אגב, קיצור, היה בסיור בירושלים, היה מטורף. היה... זה פשוט יום השואה של זה, כן? זה... למדנו. וואי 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 וואי. ואני חזרתי ואני פשוט התגעגעתי אליכם שלא ראיתי אתכם הרבה זמן אפילו. לא יודע, אבל יש לייב שאני מחק רגע. ואולי שיוריד בי עכשיו, אני צריך לדבר איתכם שנייה שיפסיקו לראות בי, כי אני לא אוהב את זה. אוקיי. אני יכול לעשות אדיט לבד, אחי, איזה מטורף, זה מוד מטורף שהם הוסיפו את זה. אוקיי. יש גם את השיטות שאפשר גם זה. וואי, עזבתי טריארד מסריח, או שאתה לא טריארד. או שאתה כן, אחי. אבל תבחור, תמפור נגד, איפה הכלב הזה? מה? מה זה? מה זה? מה זה? מה אני רואה? למה יש באג? למה יש באג בחרב, אחי? איזה מוזר. טוב, די. מספיק, אחי, מספיק. אוקיי. קודם כל, זה מרגש אותי הצ'פטר הזה. לא מרגש אותי כל כך, אבל אני הייתי בעונת אורג'י עונת אורג'י זה היה צ'פטר 4 וזה היה די מטורף, והצ'פטר 1 עכשיו שזה הכי משעמם בעולם, אחי. אני לא יודע, אבל כולם פה 2017, אני לא שיחקתי בחרטה הזה, אבל בעונה 1 של פורטנייט לא שיחקתי. אוקיי. בעצם אני באמת לא שיחקתי. אני שיחקתי בצ'פטר 4 בכלל. מה זה הבוס הזה? יו אחי, יש לו אפיק, אני לא מאמין. מצאתי את הלוט הכי טוב. מה זה, גם זה? אוקיי. חרב, תביא את החרב, אחי. תביא את החרב. יו, זה בומבוק, לא אתה. וואי, זה מטורף. יש גם שאתם ממש קופצים לאיזה צוק, אתם מתים מהחרב הזאת. אני לא יודע משהו שבור פה בפורטנייט, אבל באמת עדכון טוב, באמת. כאילו, זה העדכון של צ'פטר 6 שזה היה. עונה מאוד מטורפת, אני חייב להגיד. והעונה הבאה תהיה צ'פטר 10, אחי, צ'פטר 10, אחי. אני לא יודע אם זה עונה מטורפת או משהו כזה, אבל חלק אומרים שזה עונה גרועה, עונה 10, אני לא יודע איזה חלק, אני לא זוכר בכלל. ובעונה אחת של הצ'פטר 1 OG, אני הייתי מ-2023, אוקיי? משם עלו כל הסרטונים וכל התוכן שהיה. גם אני לא באמת שופט אתכם, טים ברול סטארס, באמת. אני יודע שכולם לא אוהבים את הפורטנייט, כאילו. יש לי צופים שלא אוהבים אפילו, מה זה? אוקיי, המכונית הזאת זה היה צ'פטר 5, אחי. אני אומר לכם, חתום פה על זה. שזה
היה בצ'פטר 5, המכונית הזאת, וזה מזכירה לי משהו, שגם בצ'פטר 5 היה איזה הליכה ממש מוזרה, ומי שלא יודע, האיבנטים הולכים לחזור, אבל חבל שזה לא ישראלים, אחי. מה זה? אחי, הבן אדם ברח עכשיו. מה אני רואה? אחי, הבן אדם עכשיו ברח. מה אני רואה? אני אנסה לדרוס אותו. וואו, איזה קרוב זה. כמה אתם נלחמים, נו. הופה, קיבל. לא! לא! וואו, קיבלתי. אני מפחד, אני מפחד, לא. אין, הוא לקח לי את הקיל, אחי, אני לא מאמין. איפה הוא? איזה גרוע. איזה גרוע. איזה גרוע הוא, יואו, באמא שלי. איזה גרוע. הלו, הלו. נוזת. בוא נראה. חייב להגיד, הדברים פה מטורפים, אגב. רגע. וואי, תשמעו, איזה טיול מטורף זה היה לנו. אני והכיתה שלי, יש עוד תלמידים שהיו. היה שם אגב מטורף. לא יהיה. לא. איך לעשות את זה? מה זה? מה? יואו! מה יש למעלה? מה פטי, נו? אוקיי. יש פה את הבוס הזה הגדול, שזה אני לא רוצה להתעסק איתו. זה שהוא גדול אני לא רוצה להתעסק איתו כאילו. לא באמת. יאללה. נתחת לו? איזה וואי. איזה פאשה זה היה עכשיו. אוקיי. אז בוא נראה כמה הסגול מוריד. אוקיי, הוא מוריד 33, לא כזה מטורף, אחי. אבל אחר מורידה... כלום, אחר מורידה כלום. היא מורידה מלא HP. אוקיי. זה לא כזה מטורף. וואה. רגע. הלו. לא רוצה. עזוב אותי. אני בורח, מה שלך? אני באמת בורח. לא.
כן, הוא מעיף אותי לשם. הוא רוצה שאני אשתה איזה משהו כזה. חייב לשתות. חייב לשתות מיניז, אחי. בודקה. מקלק. היידה. וואי. מה, מ3 קילים אפילו. כלום. יש שם יריות. לך לישון. אפילו. אני לא נגד קררים אפילו. בוא. אכל HP. איי. זה בין הכלים הכי טובים. אוקיי. היה מלא שלדים. סמיכה. אוקיי, יורד לי הרבה איזה כלב הזה. טופ 8, אני לא מאמין שהם יהיו את הווין הזה בעונה הזאת. שלא כבר... סיימתי כבר הרבה זמן סרטון, אחי. וואי. איזה טוב העונה הזאת, איזה טוב. לא יודע אם זה ווין ראשון, אבל תמיד בשידור לייב כזה, אז אני פותח, תמיד אין לי מזל כאילו, באמת, להביא ווינים. אוקיי, טופ 5. וואי, באמת הגרפיקה מטורפת, שמעו. איך שאתם רואים את הבניות, את כל הזה. 10 מתוך 10. 10 מתוך 8, אוקיי? זה לא ביצוע טוב, אבל... אני להגיד שינו גם קצת את הגרפיקה. אני חורש על זה כל הזמן, כאילו. כל הזמן שאני משחק, אני חורש. אוקיי, יש פה תיבה מטורפת בקששית לג'נדרי או משהו כזה? לא יצא לי כלום. אוקיי. עכשיו המדליות האלה מביאים לך מלא HP. מלא חזקים. אוקיי. לא. 50 HP. לא, אחי. לא מאמין. לא יודע. לא. לקחתי את זה. וואי, אני מת, או שאני לא יודע. הנשק שלי עף מהזה. הנה, הזון מתקרב. כמו שאומרים, הזון הוא שולטן, כאילו. משהו כזה, קוראים לזה שלט, כאילו. איך אני מנסה בצ'פטר הזה? כולם משחקים פה, אחי. כולם ממש משחקים בצ'פטר אחד, אני לא מבין למה.
כל ההחזרה הזאת שמביאים, כאילו. מטורף. בוא נראה. עוד אחד. אני חייב לנצח. לא! לא, אחי, אני לא מאמין. כי 1 HP, אני לא מאמין. טוב. אם נהנתם בסרטון הזה, אם באמת. אומר לכם, בסרטון הבא אולי אני אביא את הווין שלי, אוקיי? נו כבר. למה זה לא מסיים לי? טוב. מי שרוצה לשים קוד CYC בשופ, אחי, ונכבד את סייקניק, CYC, ונתראה בסרטון הבא. ועד אז, יאללה ביי.